אני מוכן, אמרתי. כן, כן, אפשר לשבת. לדבר איתי? טוב, כבר, כבר הרב יושב, כי התחילו שידור. מחילה. אנחנו ממשיכים חיזוקים בעלייה בעבודת השם. בתחילת דרכו של הגאון הצדיק רבי ירוחם לייבוביץ', זכר צדיק לברכה, משגיח ישיבת מיר, הוא היה תלמידו של הסבא מסלובודקה, זכר צדיק לברכה, ולאחר מכן נהיה תלמידו של הסבא מקלם, זכר צדיק לברכה, ובנו אחריו הגאון הצדיק רבי נחום זאב, זכר צדיק לברכה. בעניין הזה עיד רבי ירוחם על עצמו, שאותה שנה בה זכה לקבל תורה מפי הסבא מקלם, הטביעה בו את חותמה, והיא אשר עיצבה את אישיותו ואת שיטתו המוסרית. בהזדמנות מסוימת שוחח המשגיח רבי ירוחם עם אחד מתלמידיו הנאמנים, וחשף טפח מצפונות נפשו, וכך אמר, כאשר באתי בתחילה מסלובודקה לכלם, לא התקלבלתי לתלמוד תורה, ועמדתי משך שעות רבות מאחורי הדלת ובכיתי. וסיים המשגיח והתבטא בענוותנות, אם יש בי משהו, זה בזכות אותן השעות שעמדתי מאחורי הדלת ובכיתי. בנוסח אחר זה מובא בהקדמה לחוכמה ומוסר חלק א', ואלה דברי אדוננו מורנו ורבנו זכר צדיק וברכה, מתוך הספדו שנסע על הסתלקות החפץ חיים זכר צדיק וקדוש לברכה בשנת תרצד בישיבת רדין לאחר לוויתו. ברצוני לגלות לכם דבר אשר לא גיליתי עוד למישהו כל ימיי. בבחרותי באתי לכלם בחור, ככל בחור פשוט. אחרי שזכיתי לשמוע את אדוננו מורנו ורבנו הגאון רבי שמחה זיסל זכר צדיק וברכה סבא מכלם, אחרי זמן קצר נסתלק מן העולם, ואני במרירות ליבי הלכתי אחרי כותל החדר שהיה מונח שם, ועמדתי שם כל היום בבכיות וצעקות, לא אכלתי ולא שתיתי, וזכורני מה הייתי מדבר לעצמי. רק זכיתי להתחיל להבין מהו האודום ומה חיוביו, ורק נפקחו עיניי בשומעי את דבריך, הוא מדבר למת. פעמים ספורים, זה מה שזכיתי, והנה נסתלקת ממני. וככה עמדתי שם כל היום, ללא אכילה ושתייה, בוכה בדמעות שליש. איך הסבא עזב אותו, עוד לא הספיק ללמד מור, רק התחיל להבין מה זה אודום. וסיים רבי ירוחם את דבריו, ארגיש כל ימיי, שאם מזכני השם יתברך להבין או להכיר מעט, זה רק מהמעמד ההוא באותו יום. הרי שתלה את כל הצלחתו הרוחנית בתפילה שנבעה ממעמקי הלב. לפיכך הוא היה מעורר בישיבה ואומר, נתבונן ונתאר לנו אדם שניגש להתפלל, אבל לא כמתפלל בעלמה, אלא באמת מפיל רחמים ותחנונים לפני המקום. למשל, ברכת אתה חונן, היה מתבונן, והיה מכיר בדיעה גמורה שצריך הוא להשיג דעת. ואם לא ישיג זאת כאן, בברכה הזאת, לא תהיה לו דעת בשום אופן, וישאר בור ורק. ויודע גם, שאם הוא יבקש באמת,
קרוב אדוני לכל קוראיו, לכל אשר יקראו באמת. ומובטח שהוא ישיג בקשתו, שהרי עונה לעמו בעת שבועם אליו. אחרי תפילה כזאת, אם היה יודע כל מה שאמרנו ועושה כל מה שאמרנו, ודאי היה יוצא משובח ומבוסם כראוי, ובקשותיו היו מתמלאות. אבל האם כך באמת התפילה שלנו כתיקונה? מה אנחנו רואים למעשה? איך אצלנו התפילה? הולכים להתפלל שלוש פעמים, כנגד אברהם, יצחק ויעקב, וכל התפילות, אלא כמי שעושה את המוטל עליו לעשות, ולא יותר. צריך להתפלל, אז הוא מתפלל. ואיך זה נהיה ככה? מתפילה של רחמים ותחנונים, מעצמה של יראה, איפה יראה? זה כוחו של זליג. ובעניין זה יש להבין מה שסיפר אברך אחד, תלמיד חכם מופלג, ששוקט שנים רבות על התורה ועל העבודה. ככה הוא מספר, בתקופה האחרונה נתקלתי בכמה וכמה בעיות קשות בתחומים שונים, בחינוך, בשלום בית, בפרנסה, וזו רשימה קצרה. בצר לי, פניתי לאחד מגדולי הדור, שטחתי בפניו את כל מועקותיי, תוך מחיות גדולות, וניכר שהדברים יצאו מלב שבור לרסיסים. אותו אדום גדול שמע את כל דבריי, בלי להוציא הגה מפיו, וכשסיימתי לתנות את כל צרותיי, הוא אמר לי משפט אחד, ולהתפלל, התפללת? ישבתי לו מיד כמובן, אלא מהי? אבל הגאון הזה לא מרפא ואומר, התפללת כמו שצריך, מתוך הרגשה שהקדוש ברוך הוא יעזור לך? וכאן נסתתמו טענותיי. המשיך אותו תלמיד חכם וסיפר, הרגשתי שדבריו קלעו ממש אל המטרה. נכון, התפללתי הרבה תפילות עד היום, אבל כמעט באף אחת מהן לא הרגשתי באמת שרק הקדוש ברוך הוא היחיד שמסוגל ורוצה לעזור לי. ולא שלא ידעתי שכך צריך להתפלל כמו שהוא אמר לי, ידעתי גם ידעתי, ולמדתי גם בספרי מוסר, אבל לא הפנמתי את הדברים ללב. אתם יודעים בגלל מי? בגלל זליג. כששמעתי את הגערה יוצאת מפיו של אותו גאון, ידעתי כבר מה עליי לעשות. פשוט הלכתי להתפלל. וראה זה פלא. אחרי שהתפללתי כמה תפילות ברגש ובחום, מתוך הרגשת אמת, שרק בורא עולם יכול להושיעני, נפטרו כמעט כל הבעיות. פלא, לא? איזה פלא, זה כוחה של תפילה. אם היינו לוקחים את עצמנו בידיים ומתפללים כמו שצריך, היינו יכולים להיות עדים לפלא הזה יום יום. אדם שזוכה להפוך את עצמו למהות של מתפלל, יכול לחוש בניסים על כל צעד ושעל. ניסים של ממש התרחשו בכל ענייניו. ובכן, כך ברא הקדוש ברוך הוא את העולם ואת הבריות, ונתן כוח סגולי עצום בתפילה, והנחיל לנו אותה על ידי החכמים והנביאים, בידיעה ברורה שכדי להצליח צריך להתפלל. נסיים את הקטע. אדם יכול להשיג ולזכות יותר מהכוחות הטבעיים בזכות התפילה, כמו שמצינו בדברי המהרש"א מסכת נידה, שבערש השאלה ששאלו את רבי יהושע, מה יעשה אדם ויחכם, אם מתייחס לדברי הגמרא שם בתז, דעית שם שאותו מלאך נוטל את הנשמה עתידה לרדת לעולם, ומעמיד אותה לפני הקדוש ברוך הוא, ואומר לפניו, ריבונו של עולם, נשמה זו מתה עליה, גיבור או חלש,
חכם או טיפש, עשיר או עני, על זה שאלו את רבי יהושע כאן, מה יעשה אדם שנגזר עליו להיות טיפש? איך הוא יחכם? איך ישנה את הגזרה שנגזרה עליו? על זה ישיב להם ירבה בישיבה ויבקש רחמים ממי שהחוכמה שלו, כי בהשתדלות וחסק גדול על ידי סיוע דשמיה בתפילה ובזכויות אפשר לשנות הגזרה, כמו שהוא מסיק דהה בלוהה לא סגיה, עמל התורה בלי תפילה לא יועיל, לא מספיק. הרי לנו שתפילה יכולה לשנות גם את הכישרון של החוכמה הטבעי. נולד טיפש, גזרו בשמיים טיפש, חכם או טיפש? טיפש. יכול להיות חכם. בעלי הכישרון הבינוני ואפילו פחותים מכך יכולים להיות תלמידי חכמים בעלי תפיסה גאונית, בכל שכן שבעלי חוכמה יכולים להגיע לדרגות כישרון וחוכמה גבוהות יותר מאלו שנמצאות בהן עתה. זה העניין של ברכת הדעת שבתפילת 18, באנו מתפללים לקדוש ברוך הוא שיחוננו דעה, בינה והשכל, מלבד מה שיש להתפלל על זיכרון בחונן הדעת, כמו שכתב רש"י, אם היה משכח תלמודו מעריך בחונן הדעת. ואכן ראיה לדברים אנחנו מוצאים בדברי הגמרא ביבמות, אמר רבי יצחק, מפני מה היו אבותינו עקורים? מפני שהקדוש ברוך הוא מתאבל לתפילתן של צדיקים. והנה יש להבין, אם הטעם שהיו עקרים הוא מפני שהקדוש ברוך הוא מתאבל לתפילתן של צדיקים, אז למה היו צריכים להיות עקרים בטבע? היה מספיק שלא היו להם ילדים, ושיתפללו יזכו לבנים. למה צריך לעקר אותם לגמרי? אל הרצונו של הקדוש ברוך הוא ללמד יסוד עצום ונורא, עד היכן כוחה של תפילה, שאפילו אם מבחינת דרך הטבע אישה עקרה בעצם, גם בלי רחם, ואין באפשרותה להביא ילדים לעולם, כוח התפילה לשנות את הטבע. וכן הוא הדבר בכל תחום שהוא, וכמובן גם בתחום הכישרונות ללימוד התורה. אם אדם מתפלל כמו שצריך, בכוח התפילה להפוך את כישרונותיו הפשוטים לעילויים בהצלחה. רבי חנניה בן עקשיא אומר, עושה הגדול